פרק למד בית. אחרי הדברים והאמת האלה, בא סנחריב מלך אשור, ויבוא ביהודה, וייחן על הערים הבצורות, ויאמר לבקעם אליו. וירא יחזקיהו, כי בא סנחריב, ופניו למלחמה על ירושלים, וייוועץ עם שריו וגיבוריו, לסתום את מימי העיינות, אשר מחוץ לעיר, ויעזרוהו. ויקבצו עם רב, ויסתמו את כל המעיינות, ואת הנחל השוטף בתוך הארץ למור, למה יבואו מלכי אשור, ומצאו מים רבים? ויתחזק ויבן את כל החומה הפרוצה, ויעל על המגדלות, ולחוצה החומה אחרת, ויחזק את המילו עיר דוד, ויעש שלח לרוב ומגינים, וייתן שרי מלחמות על העם, ויקבצם אליו אל רחוב שער העיר, וידבר על לבבם לאמור, חזקו ואמצו, אל תראו ואל תחתו מפני מלך אשור, ומלפני כל ההמון אשר עמו, כי עמנו רב מעמו, עמו זרוע בשר, ועמנו אדוני אלוהינו לעוזרנו, ולהילחם מלחמותינו, ויסמכו העם על דברי יחזקיהו מלך יהודה. אחר זה שלח סנחריב מלך אשור עבדיו ירושלימה, והוא על לכיש, וכל ממשלתו עמו, על יחזקיהו מלך יהודה, ועל כל יהודה אשר בירושלים לאמור. כה אמר סנחריב מלך אשור, על מה אתם בוטחים ויושבים במצור בירושלים? הלא יחזקיהו מסית אתכם, לתת אתכם למות ברעב ובצמא לאמור, אדוני אלוהינו יצילנו מכף מלך אשור. הלא הוא יחזקיהו הסיר את במותיו ואת מזבחותיו, ויאמר ליהודה ולירושלים לאמור, לפני מזבח אחד תשתחוו ועליו תקטירו. הלא תדעו מה עשיתי אני ואבותיי לכל עמי הארצות, היכול יאכלו אלוהי גויי הארצות להציל את ארצם מידי? מי בכל אלוהי הגויים האלה אשר החרימו אבותיי, אשר יכול להציל את עמו מידי, כי יוכל אלוהיכם להציל אתכם מידי? ועתה, אל ישי אתכם חזקיהו, ואל יסית אתכם כזאת, ואל תאמינו לו, כי לא יוכל כל אלוה, כל גוי וממלכה, להציל עמו מידי ומיד אבותיי, אף כי אלוהיכם לא יצילו אתכם מידי. ועוד דיברו עבדיו על אדוני האלוהים ועל יחזקיהו עבדו. וספרים כתב לחרף לאדוני אלוהי ישראל ולמור עליו לאמור, כאלוהי גויי הארצות אשר לא הצילו עמם מידי, כן לא יציל אלוהי יחזקיהו עמו מידי. ויקראו בקול גדול יהודית על עם ירושלים אשר על החומה, ליראם ולבהלם, למען ילכדו את העיר. וידברו אל אלוהי ירושלים כעל אלוהי עמי הארץ, מעשה ידי האדם. ויתפלל יחזקיהו המלך וישעיהו בן אמוץ הנביא על זאת, ויזעקו השמיים. וישלח אדוני מלאך, ויחד כל גיבור חיל ונגיד ושר במחנה מלך אשור, וישוב בבושת פנים לארצו, ויבוא בית אלוהיו ומציאי מעב, שם הפילוהו בחרב.
ויושע אדוני את חזקיהו ואת יושבי ירושלים מיד סנחריב מלך אשור ומיד כל וינהלם מסביב. ורבים מביאים מנחה לאדוני לירושלים ומקדמות לחזקיהו מלך יהודה, וינשא לעיני כל הגויים מאחריכן. בימים ההם חלה יחזקיהו עד למות, ויתפלל אל אדוני ויאמר לו, ומופת נתן לו. ולא כגמול עליו השיב יחזקיהו, כי גבה ליבו, ויהי עליו קצף ועל יהודה וירושלים. ויקנע יחזקיהו בגובה ליבו, הוא ויושבי ירושלים, ולא בא עליהם קצף אדוני בימי יחזקיהו. ויהי לחזקיהו עושר וכבוד הרבה מאוד, ואוצרות עשה לו, לכסף ולזהב ולאבן יקרה ולבשמים ולמגינים ולכל כלי חמדה, ומסכנות לתבואת דגן ותירוש ויצהר, ועורבות לכל בהמה ובהמה, ועדרים לעבירות, וערים עשה לו, ומקנה צאן ובקר לרוב, כי נתן לו אלוהים רכוש רב מאוד. והוא יחזקיהו סתם את מוצא ממי גיחון העליון, וישרם למטה מערבה לעיר דוד, ויצלח יחזקיהו בכל מעשהו, וכן במליצי שרי בבל המשלחים עליו לדרוש, המופת אשר היה בארץ, עזבו האלוהים לנסותו לדעת כל בלבבו. ויתר דברי יחזקיהו וחסדיו הינם כתובים בחזון ישעיהו בן אמוץ הנביא על ספר מלכי יהודה וישראל. וישכב יחזקיהו עם אבותיו, ויקברוהו במעלה קברי בני דוד, וכבוד עשו לו ומותו כל יהודה ויושבי ירושלים, וימלוך מנשה בנו תחתיו.